שעה שנייה. שעה שנייה, זה רק ראפ. כן, וואו. וואו, באמת שומעים אותך בדיסטורשן קצת שנייה? עוד פעם. אתה רואה, יש פה איזה עניין. הנה. הנה, אוקיי, אני מדבר רגיל, כאילו אני מתכוון לזה, ואז נסדר את הדיסטורשן, יש לי איזה בעיה טכנית קלה פה. כן, לא, אבל באוטפוט אתה בסדר. טוב, בסדר. דווקא אני נראה לי כאילו קצת מזוויע. וואי, תקשיבו שנייה, איזה לחץ זה. כן. אני חייב להגיד את זה כבר. God damn, יוהם וזן פה, ויש לי בעיות סאונד. ויש לך בעיות סאונד, כאילו, תעביר איזה פדיחה, ואתה אומר לי, הוא תסדר את הסאונד שם למטה, וזה לא עובד במחשב. ואני אגיד לכם מה שאני אמרתי היום, ובכוונה כשאתה פה אני אגיד את זה עכשיו, שזה עד שמגיע, כאילו עד שמגיע, מגיעים לפה מלא אנשים שאנחנו רוצים שהם יבואו, אבל אגדה חיה מגיעה לפה. צריך להיות פאקים בסאונד. כן, ואני כאילו מוצא את עצמי מתעסק בפאקים בעיות סאונד. טוב, בסדר. שוקי, זה לא אשמתכם, זה אשמתי. אוקיי. אוקיי, עכשיו אחרי שאמר, having said that, כן. מה שנקרא, אז בואו נחזור, זה שני אחד, היחיד. כן. אני באמת חושב שהבן אדם, בין היחידים שאנחנו יכולים באמת לשאול אותם, איך זה היה שם בהתחלה. בואו נחברים, יורם וזן, המיקס מאסטר האמיתי. כן, וולקאם. איזה כיף שאתה פה. זה עובד? זה עובד, כן. אני שומע הכל נורא חלש עכשיו, אבל אין דיסטורשן, שזה כאילו מאזן את זה. נהיה את עצמי, או, הנה. יש אותי, אה? נשמע בסדר, נשמע קצת... קצת חלש להגיד את האמת. בסדר גמור. אז יורם, איך הסאונד? איך הסאונד? נשמע כמו דבורה כרגע. היי. בסדר כמובן. Let's do it. אם אתה שומע טוב, אז הכל בסדר. כן, האמת שאני שומע טוב, שומע מעולה, רק דפיקות לשולחן לי זה. כן, זה תלוי. חברים, באמת, אני חייב להגיד שזה ממש מרגש, כאילו, עומד פה מולנו בן אדם שיש לנו כל כך הרבה שאלות, כל כך הרבה דברים שאנחנו רוצים לשמוע, לדעת, אבל דווקא בא לי שאתה... אולי נתחיל מזה, כן, מזה הצגה כזה למי שלא מכיר או לא יודע. פעם אחת חשוב לי לשמוע, איך חשוב לך להציג את עצמך, את יורם וזן. היום, אז... מה זאת אומרת? היום. היום, היום, היום. ביום חמישי בערב. כן, היום אני אחרי 42 שנות עבודה באודיו, הקלטות מיקסינג, וב-22 שנים האחרונות גם מאסטרינג. וואו, זה פחות זמן מה שאני... זה יותר זמן מה שאני קיים, ואני מחשב את עצמי אדם לא צעיר. כן, וואו. הזמן עושה את שלו, ואין חכם כבעל ניסיון, ו... היה לי פוקס לא נורמלי להיות בניו יורק בזמנים, you know. וואלה, אתה ממש מסתכל על זה ואתה אומר, אני מזהה את הברכה שקיבלתי? לא, גם שהייתי שם ידעתי את זה, גם לפני שנהייתי דתי. ידעתי שיש כאן איזשהו גלגול של קטעים שהם קצת too good to be true. כי הרבה אנשים מתעסקים בסאונד, גם בארצות הברית, כאילו... לא, העניין הוא ש... ליפול כאילו, זה כאילו ליפול איזשהו גל, להיכנס לתוך גל כאילו. אני הרגשתי שאני נמצא בטרנינג פוינטס כל הזמן, עם MC Light, the first MC female rapper. Yeah. And then wow. Gangstar, the first with jazz in hip-hop. And then Das FX. Okay. And then Wu-Tang. שזה... So, זה יוצא כאילו שלא צריך לעבוד עם אנשים לא מוצלחים ולא מוכשרים כאילו. לא, היו הרבה, היו הרבה in between. היו הרבה in between. וו-טנג, כן. טוב, זורי סליחה. כן. אבל רגע... זאת אומרת, אני חייב להוציא ארנק שנייה. זה מעניין דווקא, כי כאילו, כשאתה ראית, אתה ראית את זה פחות או יותר, זה כבר די נולד, זה אחרי The Message, ובאמת... כן. אבל אתה נמצא בטרנינג פוינט מאוד מאוד דרמטי, אני אקרא לזה, ש... הפרברים התחילו לשמוע את המוזיקה המוזרה הזאת של המאגרים מארצות... של הגטו, אתה יכול להגיד, זה לא מילה רע, גטו, יש גטו יהודי, יש גטו רוסי. אוקיי, ואתה, מעניין אותי אם אתה, כמו שביגי אומר, did you believe that hip-hop will take it this far? כן, כן, שאלו אותי אנשים, אם היפ-הופ, למה אתה כאילו יושב רק על היפ-הופ? לא שאני הלכתי לשבת, זה פשוט יושב עליי. אבל אמרתי להם, כמו בלוז, כמו ג'אז, זה ימשיך לנצח. ואז רולינג סטונס עושים משתמשים בביטים של היפ-הופ, ואז יוטיוב, ואז ראית את זה. ראית את זה. כאילו דנו את זה מראש, שזה הולך להיות היסטורי. כי זה היה פשוט בדם שלהם. ואני הבנתי גם, דווקא אני ראיתי איזה סיפור, אני לא יודע אם זה פאף דדי סיפר את זה, איזה מישהו, אבל מהחברה האלה בתחילת הדרך שלהם, שהם אמרו שהאולפן האיקוני שלך, בעצם הפיירהאוס, נכון? הוא בעצם נהיה מאוד מוצלח בקהילת ההיפ-הופ, לא כי אתם הייתם איזה היפ-הופ-הדס, פשוט היה לכם MPC.
כאילו, בוא, לא, זה לא כל כך מדויק, אני אגיד לך, קודם כל, לא היה MPC, לא, אתם הייתם מוכשרים, אני לא מוריד מהכישור, סליחה, אבל אני אומר, כאילו, אתם ראיתם את ה... בזמן שכולם זלזלו בטכנולוגיה הזאת, אתם איפה שומעתם, אתה יודע מה? זה יכול לעבוד. אני אתן לך a piece of history. אוקיי. לא היה MPC, אז היה S900 של אקאי, שזה הסמפלר. אוקיי, אז זה שנה כמו וידאו. סליחה? אז זה שנה כמו וידאו של פעם. לא, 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 הוא פשוט, יש לו מסך מאוד קטן, אתה לא רואה את הווייפורם, אתה לא רואה כלום, אתה רק שומע, אתה לוחץ לכפתור, אתה שומע את הביטים. אוקיי, וואו. וזה היה היסטוריה, כי זה היה הסמפלר הראשון שעבד פשוט מדהים, ו-very user-friendly, ופשוט נשמע נהדר. אז קנינו את הסמפלר הזה, היה לי שותף ישראלי בהצלחה, שלמה זוננפלד, אני חייב להזכיר אותו. ואיתו פתחת את האולפן? ואיתו פתחנו את האולפן הראשון שנקרא Such a Sound. אוקיי. ואני הצטרפתי אליו כשותף בזה שקניתי את הסמפלר, SP-12 drum machine, לא SP-1200, SP-12, שזה היה אנטיקה, אנטיקה, וזה מחשב אתרי, וזה אפשר לנסות... מה אורך הלופים? אפשר לעשות סמפלינג, לא ידענו כלום, אתה מבין? כאילו, קנינו את זה כי רצינו שיהיה לנו סמפלר באולפן. ואז שמנו מודעה בוויליג' וויס, שזה העיתון של האנטרטיימנט וכו'. והראשונים שהגיעו היו המפיק של MC Light, ממש ביום הראשון. וואלה. קייסי, קינג אוף צ'יל. איתו הגיעו אודיו 2, שזה ממש קלאסיקה. מילק איז צ'ילינג, גיזמוס אילינג, וואט מור קן אי סיי, טאפ ברי. הם היו ראשונים ש... מי דיבר איתי על זה לפני שבוע? יום, מישהו דיבר איתי על הטרק הזה לפני שבוע? מי זה היה? בשאלה עוד סגול 59. זהו, הם היו אצלי הראשונים, והם פשוט באו, וביחד למדנו איך עושים את זה. אני לא... ידעת כמו שהם ידעו ביחד, כאילו למדתם ביחד, כן. זה מעניין. כן, זה אחד. וזהו, זה כאילו... וזה מעניין, כי בעצם, הרי כל הקטע של ההיפ-הופ, זה היה היכולת של לאמץ את הטכנולוגיה. אז באותי זה עניין דווקא נקודת מבט. כן, זה מעניין מה שאתה אומר. אבל נקודת מבט קצת אחרת, אני רוצה להסתכל על זה. אני אמרתי הרבה פעמים לאנשים שלדעתי, זה למה אני אגב אוהב את הדרום נגיד, בהיפ-הופ, ככל שהיה פחות אמצעים, הם ידעו יותר למקסם את מה שיש. וואו, יש לה הרבה סיפורים על זה. זהו, בדיוק, וכשאתה בא ואומר להם, תקשיבו. כאילו, אבל זה יותר את הקריאטיב ג'וס, אני מסכים איתך לגמרי. עזבו הכל, עזבו את הלהביא 12 די-ג'ייז ואת הלהקה ואת הזה ואת הזה, בוא, בשלוש שעות, יש לי פה את המכשיר הזה. עכשיו, אחד מהאנשים הידועים ביותר בשימוש של MPC, ובעצם כל דרם משין עבר, זה DJ פרימיר. DJ פרימיר, אתה אומר, גנגסטר. אני לימדתי אותו איך לעבוד עם ה-S12. אוקיי, עכשיו את זה אנחנו רוצים לשמוע. רגע שנייה. אז אוקיי. כן, תתחיל. מה שהיה, הם היו מגיעים עם התקליטים בתוך מה שנקרא מילק קרייט. זה קופסת... קרטון. של בירות כזה, ארגז, לא? ארגז מפלסטיק של חלב, והיה בדיוק בגודל של ויינל, של תקליטים. הם היו באים עם המילק קרייטס, זורקים על הרצפה, והיו מוכנים. כאילו, מאיזה תקליטים רוצים סמפל, ושאר הזמן, ושאר הדברים היו עושים באלתורים. Let's try this, let's try this. בפינה היה פטיפון עם מיקסר, נראה לקונסולה עם הסמפלר, והם היו משומעים את הביטים שהם רוצים לסמפל. אני הייתי מסמפל, חותך קצוות, שם בצד, מסמפל, חותר קצוות, שם בצד, ברגע שהיו 6, 7, 8 סאמפלס, לוקחים את המיין סאמפל, שזה הביט, אתה לוחץ על הכפתור של הסאמפלר, וזה המנגן, ומי עוקבים מה הטמפו, slow it down, slow it down, speed it up, עד שהם מגיעים לטמפו, זה היה הטמפו של השיר. ועם הביט הזה, אני קבעתי את הביט של כל שאר הסאמפלס, שזה היה טופים, זה היה בייס, זה היה פסנתר, זה היה איזה חצוצרה, איזשהו אפקט כלשהו. וכולם היו מיישבים על אותו ביט של המיין, ברגע שהיה לי את כל הסאמפלס, אז הם היו פרוסים על הקונסולה, ואז הם היו לוחצים על ה-sorry, על ה-mute buttons כדי לפילטר איזה מהם, you know, bridge, איזה מהם בית, איזה מהם פזמון, וברגע שזה היה נסגר והיה טמפו, לא יכולת לשנות את הטמפו, they had to commit to the tempo. זה מה יש. כן, והיו המון טריקים בעניין הזה, למשל, הסאמפלר עצמו, S900, מגיע, הוא מונו, 9 שניות סמפלינג טיים. 9, וואו. 9 שניות סמפלינג טיים. להכניס שיר לתוך 9 שניות. ודריזה עוד מכניס לך בפנים גם 8 ראפרים. משהו כזה. אז בקרון, בגדול מה עושים, ואז מכפילים על פי הצרכים, כאילו? לא. היה, תראה... איך אתה הופך 9 שניות ל3-4 דקות? הקאי סמפלר היה כזה ש... אם סימפלת ב-C3...
כן? דור 3 של אוקטבה השלישית, וניגנת בדור 2, זה עדיין נשמע מדהים. נכון. לא כמו הרמונייזר באולפן, שאם אתה משנה את הפיץ' זה כבר כמו מיקי מאוס. נכון. ויכולת לנגן any beat, any כאילו pitch you wanted על הסאמפל, זה עדיין שימר את הסאונד המדהים. זה היה אנלוגי וזה לא היה מתחת קובץ. לא, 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 זה הדיגיטלי. אה, זה היה כבר בעידן הדיגיטלי. סאמפלינג זה דיגיטל. סאמפלינג זה דיגיטל. אולי האוטפוט שיוצא אחורה. תבין, מה שיש לך היום במחשב קיובייס, endless time להקליט, זה סאמפלר. אבל הוא סאמפלר של 9 שניות, אתה מבין? אז הייתי אומר לו, אוקיי, play the beat, play the beat. הייתי מזהה את הביט באוזן, והייתי אומר, אוקיי, now speed up the turntable. במקום 33, תעשה את זה 45, bring the pitch up, so it's really fast. ואז אני מזהה את הסאמפל מגיע, ואני מקליט אותו, ואז הוא יותר קצר. נכון. במקום שהוא יהיה, נגיד... הבנתי, אתה מקצר את הרוסה. שלוש שניות, אני מסמפל אותו בחצי שנייה. ואז אני מנגן אותו שתי אוקטבות למטה. וואו. ואז הוא... תבין כמה מתמטיקה זה בשביל לעשות משהו שהיום נשמע לנו, אחי, בואו תעשה ביט. אחי, אתה חייב יהודי בשביל כל המתמטיקה הזאת. אתה חייב את הראש היהודי. זה עבד מדהים. אני גם אגיד לך מה, אתה מספר את זה. כי חשבתי עצמי בראש איך בכלל... אבל איך הוא משנה את הפיץ' ועכשיו כאילו קיבלתי תשובה. לא, גם אני אגיד לך מה מדהים בעיניי פה, אני באמת, אני מדבר מרחשי ליבי, שאתה מספר את זה, ואני גם רואה את ההתלהבות בעיניים של עדיין אותו נער בן 20 ו... יש 30. שחושב איך אני משלם את השכר דירה מכל זה. מעניין אותי, נגיד, תראה, יש שיר שלך, אנחנו נתייחס... זה ממש שילוב של טכנולוגיה ואומנות, אתה מבין? זהו, וזה מעניין כאילו... לצייר בכלים אחרים. גנגסטר ג'אז סינג. וואו, זה סיפור מדהים. זהו. שמעתי את זה מלא השבוע בגלי אורם, וזה פאקינג קטע מטורף. אני אספר לך, באמת היה סיפור מדהים. פרמיר התקשר, צריכים לעשות שיר, חייבים לגמור אותו באותו יום, זה for a Spike Lee movie. More Better Blues, נדמה לי, השם של הסרט. אוקיי, בואו נחפש לי, נסתכל למטה. More Better Blues, או More Better Jazz, אני לא זוכר. היה לו סרט... סרט טוב עם ג'אז. סרט רציני, כן, ממש טוב. והם עשו את השיר לסרט, ו... 16 track machine היה לי אז, אנלוגית, וסימפלנו את כל השיר. More Better Blues. More Better Blues, כן, זכרתי. That's a Washington, וזה סמפל. כן, הסרט... Interesting shit. אז סימפלנו את כל הביטים כרגיל, אבל ואז סימפלתי בשיטה שלי, speed it up, מסמפל, זה ממש מהר, ומנגן את זה למטה בפיץ' נמוך. ואז פרמיר אומר לי, sample this, ואני אומר לו, let me hear the sample. Oh, no, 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 just sample this, ולא הבנתי מה הוא מתכוון. הוא פשוט שם את המחת כאילו בנקודה הזאת. אז הוא שם את ה... ואז אמר לי, just sample it. ואז הוא ניגן בייס דראם, אבל הוא נגן את הבייסליין של השיר עם בייס דראם. וואו. הוא נגן סקראצ'ינג של בייס דראם, וזה הבייסליין של כל השיר. אם תשמע את זה, זה וואן נאוט, שמנגן את הביט של השיר, את הבייסליין. וזה היה פשוט מדהים. זהו, אנחנו נשמע את זה, ואחרי זה אני דווקא רוצה שניקח את הנקודה הזאת שאמרת שאתה בעצם לימדת את פרימיר איך להשתמש בזה, לנקודה שלך בכללית כמחנך. אבל אנחנו נמשיך את זה. Yeah, gangster jazz thing. RP guru. This Billy Holiday. Burr. The music called jazz. Sounds of the African, or should I say the mother, bringing us back again from the drumming on the Congo. It came with a strong flow and continued to grow. Feet moved to the beat of the tabalo. Now dig the story and follow, for then it landed on American soil. Through the sweat, the blood, and the toil, it praised the Lord, shouted on chain gangs, paying the debt, but it helped them to maintain. Scott Joplin grass, Bessie Smith blues, St. Louis blues, they were all the news, ringing smooth in all the listeners' ears, fulfilling the needs and planting the seeds of a jazz fan. King Oliver's group was a train coming through to Chicago, bringing in the New Orleans groove, and with Satchmo Blue, the audience knew Basin Street Blues was the whole house tune. It was music
great to dance to, great to romance to, with a lot to say to you. Relaying a message, revealing the essence of a jazz band. In the 40s came bebop, the first bebop, the real bebop. So let me talk about Diz and Bird, giving the word, defining how a beat could be so complete. Playing with ferocity, thinking with velocity, about ornithology or anthropology, and even epistrophe. תשמע, יש שלט במזגן? כן, השלט שם איפשהו, אני חשבתי אותו. ייי, חשבתי שהוא שם מספיק טוב. תקשיבו, יורם, לא, אבל לבושה מספיק תחזיק מזגן שנייה. זה יכול לעבוד, החבר'ה האלה. כן, יש פוטנציאל, נשמע מעניין. כן, כן. ממש. גם הבמאי של הקליפ, וזה הסרט נראה גם טוב. חבר אותם עם ליאור נרקיס. כן. זה יכול לעבוד. That was mean, man. עכשיו, רגע, בוא נמשיך שנייה מהנקודה שדיברנו. בעצם אי אפשר... ספייקלי היה שם, דרך אגב, הוא בא בסוף היום לשמוע את זה. וואו. אתה לא יכול לתת עכשיו כזה name drop ואני אמשיך כאילו לנושא אחר. הוא בא בדיוק בקטע ש... כמו טליבן שנכנס לי להגיד מה המצב, ספייקלי. הוא בא בקטע בדיוק שפרמיר was doing the scratching solo. אוקיי. ויש שם דברים מדהימים שסקסופון מושלם כל מיני דברים כאלו, ובאיזשהו שלב אני נפלתי מהכיסא וספייק אהב את זה. שהווייט בוי מתלהב מסקראצ'ינג. הוא הרגיש טוב, כן, בסדר. באמת מעניין שנייה, כאילו... איך הם הסתכלו עליך בהתחלה כמקצועי? כי כאילו, אני עוד פעם, אני משווה הרבה מהדברים שאני רואה מרעיונות וכאלה, אני הוא פן כאילו ענק, אוקיי? ואני זוכר שהם כאילו, הם נגיד כשדיברו איתם בדרך כלל על נושא ההפקות, דריזה הוא תמיד היה מאוד מקצועי, הוא כאילו, הוא מעולם לא נתן לזה שיגידו לו האיש מיקס שלך היה אייז'ן וזה היה ככה, אבל מעניין אותי אם זה גם היה ככה במציאות, כי... תראה, החבר'ה שהגיעו אליכם לאולפן, בוא נדבר על זה שנייה. זה לא החבר'ה הכי סימפטיים. לא, לא, לא. בוא נתקן, בוא נתקן. אנשי מיקס וזה היו כאילו... כמו שהמדינה שלנו נראית שהיא, אתה יודע, עיריות בחוץ. אוקיי. כשאתה יוצא מהבניין. כן. ככה זה נראה בחדשות. כן. זה לא ככה. כן. הם באו וקיבלו אירוח פר-אקסלנס באולפן. הייתי לבד, אז הייתי סולו. בהתחלה הייתי פשוט לבד. איך אתה לא מתת מפחד עם כל הסביבך? מה? אתה שם לבד. זה עבודה. אירחתי אותם מאוד יפה, ושמע, הם היו מאוד warm, מאוד נחמדים, amazing vibe, ומאוד laid back ורגועים יחסית ללקוחות האמריקאים, הלא African American. אוקיי. הם היו מאוד uptight. מאוד דורשים, מאוד תעשה, do it again. לא, לא, כאילו זמן, time wise, בלחץ על הזמן. ואלו, שלא להם כסף, היו רגועים, זרמנו ממש בכיף. נשמע שבאו מקום יותר אמנותי, כאילו גם. גם היה לך לפני שבעצם ההיפופ, היה לך גם אולפן לביג בנדס משהו, לא? לא, לא, עבדתי באולפן ג'אז ענק כאסיסטנט אנג'יניר ב-82, ממש ענקי הג'אז, כאילו... כמה שנים היית בניו יורק, כאילו? 19. בעצם תמיד היית חלק מתרבות. כל ה-80 וה-90. מגיל 20 ומשהו הגעת לניו יורק? 23, כן. ואיך זה קרה, כאילו, החלטה כזה של בו טיול? לא, אני, כן, אני למדתי אלקטרוניקה בתיכון, והייתי, בסדר, ניגנתי גיטרה איזה 13 שנה, והייתי כאילו אלוף באנגלית בכיתה, וזהו. זה נשמע לך טבעי כאילו. כן, אז נסעתי ללמוד בגיל 23. בעצם הגטו אף פעם לא עזר לך, בעצם. כאילו גם... אני לא גרתי שם, הם באו אליי, אני גרתי בשכונה ממש סבבה. אבל צריך עדיין איך להתנהל, לא, אבל אני מדבר... He was living in a nice place, man. לא, לא, אני אגיד לכם מה אני מתכוון. אני מתכוון ש... אני חושב שזה פחות מעניין. לא, אני דווקא חושב שלא, כי... שנייה. יש את העניין הזה בסופו של דבר שאי אפשר להתעלם ממנו, שכן יש בקהילות של הגטו סוג של לפעמים הרגשה שיש את ה... קרקרס? That's what you mean, man? לא הקרקרס. ההתנהגות עצמה היא לפעמים קצת יותר אגרסיבית, היא לפעמים קצת אחרת, אבל בסופו של יום אותי תמיד מעניין להבין, כי אתה כן צריך לדעת את השפה שלהם בסופו של יום. בואו תראה, אני אספר לך. בעיקרון... יו, אני רוצה מה זה... 87, יש לנו הרבה מה לספר. ב-87, שפתחנו את האולפן הראשון שלנו, סאצ'ה סאונד, אני כבר 7 שנים בניו יורק. אני אחרי עבודה באולפנים גדולים במנהטן ו-PA בהופעות,
ואני מלמד בבית ספר, ב-Institute of Audio Research בניו יורק. אז כאילו וואלה, אני בתוך התעשייה כניו יורקר. בניו יורק זה, אתה לא אמריקאי, אתה ניו יורקר. כאילו זה משהו אחר. כן. וניו יורק זה קיבוץ גלויות. אנשים שם מברזיל, מאפריקה ומישראל ומצרים. אתה כבר חלק בבלנד. כן, אתה ממש בתוך כל ההוויה הזו. ואז הם הגיעו. By that point אני כבר הייתי כאילו... אוקיי, אני כבר עובד, כאילו, באת לעבוד. וקיבלתי אותם... באותה תקופה היית דתי? אני רק... לא, זה קרה ב-92, 93, שקראתי... פשוט להבין את הסיפור. כן, כן, הייתי אז רגיל. חילוני. אז שהם באו, אז כבר, אתה יודע, אני כבר עבדתי עם לקוחות ופשוט קיבלתי אותם, וזה הלופט, כאילו הלופט שלי בברוקלין. אז כאילו הבית שלי, אני גרתי שם, אז הם היו בסלון שלי, אתה מבין? כן. והרבה רהיטים נשברו, כי לא יודע איך להסביר את זה, שהם היו מתנהלים בצורה כזו שהרבה רהיטים היו נשברים. לא יודע איך להסביר את זה, שאלתי מישהו, אומר לי, I don't know, that's how it is. הידיים היו מתפזרות להם. זה חלק מהעבודה. אולי אתה קונה רהיטים לא מספיק חזקים. שנייה, יש לי שאלה כזאת מעניינת, כלומר, אז יצא לך לשמוע הרבה אומנים, כי נשמע שכבר היית בן אדם עם שם מקצועי, כלומר. לא, עדיין לא. עדיין לא? עבדתי עם הלוקלס, בתור כאילו אסיסטנט, נפלתי לאולפן ג'אז ולטין, שהיו שם... לא, אני אומר שכבר היה לך אולפן ו-MC Light וכאלה, פשוט מעניין אותי, אם הגיעו גם אנשים פחות טובים שאמרתם, you're not gangster, כאילו, you're not ass effects, כאילו... לא היה לי את הווייב הזה, כל מי שהגיע קיבל... ריספקט, קיבל... לא, לא קשור לריספקט, אבל בקטע שאתה אומר, אוקיי, זה עדיין לא שמה. תראה, אני אמרתי משפט בקיצ'ה פה, והחבר'ה שם מאוד אהבו את זה. לא כל יום זה ווטנג. כי תכלס, אתה עובד עם הרבה אומנים, זה המציאות של המוזיקאים. ורק בודדים מהם עולים למעלה. אגב, יש הרצאה מאוד מפורסמת של דוקטור דרה, שהוא אומר, ההצלחות שלי זה כולה התנחתות בין הכישלונות. יפה מאוד, כן, כאילו, כן. גישה מאוד יפה. זהו, כאילו, כי בין, איך הוא אמר, בין סנופ דוג לאמינם, יש הרבה, כאילו... כן, אבל, גם לדרי יש איזה חמישה שאומנים שפתאום כזה מה קרה להם. אבל בוא נקפוץ שנייה קדימה. כן. אוקיי, תראה, יורם, אי אפשר להתעלם מזה. אתה באמת כאילו, אתה סוג של רב בקהילה. כן. של הסאונד. כן. וזה מעמד שמה שנקרא, אתה הרווחת אותו בעבודה מאוד מאוד קשה, במשך הרבה מאוד שנים, שדווקא לימוד. וזה מעניין, כי תראה, בינינו, יכלת אחרי הווטנג לסגור עוד כמה מקומות ולשבת רגל על רגל, או לעבוד רק עם, אתה יודע, שמות גדולים, ותעזבו אותי בשקט. להיות מורה זה שליחות, ועוד להיות מורה לסאונד בישראל. כן. וזה מעניין אותי איך זה כאילו, אז היית כבר נשוי כשהתחלת ללמד? בניו יורק התחלתי ללמד כסטודנט. בניו יורק כבר התחלת ללמד. כן, הייתי סטודנט, ומכיוון שהישראלים אז היו מאוד חזקים במתמטיקה, זה היה לי פטור ממתמטיקה, וכמה פעמים המורה למתמטיקה לא הגיע, אני החלפתי אותו. אז כבר הייתי כאילו עומד מול תלמידים ב-81 כסטודנט. למתמטיקה. כן, וב-82 מורה אחד דפק ברז ופשוט לא הגיע. מהר התקשרו אליי, אז זה ה-Physics of Sound, זה המעבדה שכבר למדתי אותה שנה לפני כן. אז החלפתי אותו, ואז הם קלטו שאני יכול בעצם להיות גם מרצה שם. 83 באתי לארץ, דרך אגב. 83 חזרתי לארץ. אוקיי. כוונה פטריוטית, אתה יודע, לא. שלום הגליל וכאלה כאילו? לא, היה מלחמת לבנון הראשונה. נו, זה השם, שלום הגליל. שלום הגליל, כך קראו לזה, לא? ראשונה. שלק, ככה אנחנו לומדים על זה בספרים, אני 83 נולדתי. אני מעדיף את ווטן קליי, nothing to fuck with. אז חזרתי 83 ועשיתי PA שנה שלמה עם טיסלם בנזין, אבי טולדנו, כל החבר'ה. PA, הופעות, כן, באתי לארץ שנה של הופעות, 84 הבנתי שאני, כאילו, הדברים רצים יותר מהר שם. חזרתי. חזרתי לניו יורק, 84, אז התחלתי ללמד כבר, כאילו, לא משרה מלאה, אבל אחד המרצים שם. ואז לימדתי את כל הנושא, והרגשתי, גם ב-83 שעבדתי ב-PA, כל פעם הייתי מסביר לחבר'ה, קונסול העניינים, והרגשתי שזה מעין קטע כזה, שכאילו יש לי את הקטע ללמד, כישרון וכו', בטבע. אז חזרתי לניו יורק ללמד, אז אמרתי, אני מלמד, עושה PA ועובד אולפנים, and I keep busy, כי אתה, איך זה נקרא, פרילנסר. כן. אתה keep busy. זהו, וככה זה התחיל בעצם הקטע. עכשיו,
פרמיר וקייסי, קינג אוף צ'יל, ואודיו 2. פשוט כל הזמן ישבו אחריי והסתכלו וראו ושאלו שאלות. והייתי ממש מסביר להם. ולימדתי אותם, מה הם כותבים לי? You're the teacher. מדהים. ופרמיר היה מתקשר אליי מהקולג' בטקסס. איך להפעיל את ה-SP12, הוא רק קנה אחת. די. והייתי בטלפון מדבר איתו ומסביר לו וזה. כאילו, שמע, הם למדו איך להפעיל את הציוד ממני. והם אומרים לי את זה עד היום. וזהו, זה מה שמעניין, כי זה למה, תראה, כשמדברים פה בדרך כלל, יש ממך, סליחה, יש עליך גם הרבה יראת כבוד, באמת. ואני גם שם לב, כשאתה מספר את הסיפורים עכשיו, אתה מבין שאתה בורחת וזה דרך שכוונת אליה. כאילו, לא יכלת לברוח מזה. זה מה שאתה צריך לעשות בחיים. כן. וכאילו, זה מעניין אותי בכל זאת איך הבן אדם מוצא את עצמו כל שנה מסביר את אותו דבר. ועדיין שומר את עצמו בלופ הזה. ואני רואה אותך גם אגב בקבוצות בפייסבוק, כשאתה עונה, אתה עונה. מקצועית מאוד. כן, ואתה מסביר, ואתה תמיד פתוח לשאלות. אפילו אני שאלתי אותך על פלאגינים כמה שאלות. כן. ואיך אתה שומר על כל ה... אני אגיד לך, אני אגיד לך, תשמע, קודם כל הפאשן למקצוע, זה לא שונה מלנגן גיטרה, לעשות מיקס. נכון. או לעשות PA. זה לא שונה. אני זוכר שהיא, 83, הייתי בהופעות ג'אז בהיכל התרבות, ראיתי את האיש סאונד שותה קפה. במהלך ההופעה. כאילו, הקונסולה עומדת, החוג שותה קפה. ואני אסתק, מה, איך פה? אני על הקונסולה בהופעה, וכל הזמן משנה דברים, כי אני כאילו חובר לבמה. כן, כי הלהקה משתנה, וזה... דברים משתנים, ואני מתקן, וזה... זה אחריות ענקית, אתה אחרי עליכם נשמעים, הנה, שלום לכם. אז כאילו, אתה יודע, ג'אז, מנגנים ג'אז, אז אפשר... אין כזה דבר, זה כאילו, אתה כל הזמן on the watch וזה. אז בעיקרון, יש את הפשן, זה דבר ראשון. דבר שני, זה... אני לא יודע איך לומר את זה, אבל הקטע שאתה כאילו לומד תורה כל יום, כבר 30 שנה כמעט, או 28 שנה, זה עושה משהו. לא זוכר שום דבר, זה עושה לך משהו. כאילו, אם היית אחלה בן אדם לפני כן, אתה עכשיו סופר אחלה בן אדם. זה עושה לך משהו. אני מאוד מסכים. כי יש הרבה עבודה של כאילו ענווה, וכאילו מי אתה? עבודה פנימית. יש משפט מאוד יפה שכדאי לשמוע אותו, ששמעתי אותו מהרב שלי בניו יורק, Know how small you are, and how great you can become. Know how small you are and how great you can become. היום אתה קטן, מחרתי תהיה יותר גדול. כן, נכון. ואז אתה כל הזמן בעלייה. ואני אומר לך, אני זוכר באחד הספר שאני מלמד, באים לחדר המורים ושני המרצים אומרים, אין לי כוח, כל פעם אותו חומר כבר 20 שנה. ואני מסתכל, אני אומר, what? אני כל פעם בא עם אנרגיה חדשה, וכאילו אני במקום יותר גבוה על אותו חומר. כן. אבל תשמע, א', מוזיקה זה מקום שהוא מאוד עיניו ומתקדם. ועכשיו אני אתגר אותך בשאלה אחת, כבר הבאת את היהדות וזה וזה, ודיברנו המון על העשייה המוזיקלית שלך, איך זה היה לשמוע פעם ראשונה היפ-הופ בשפת הקודש? אני חושב שאחד הביקורים בארץ ראיתי על הבמה בטלוויזיה את גידי גוב עם סבלימינל. אוקיי. וואו. אחד הביקורים בארץ. על הבמה ראית אותו? זה גילה ליורם את ההיפ-הופ. לא, זה היה חוויה, בוא נשמע את זה. כן, כן, זה כאילו, הסתכלתי, וואו, אהבתי גידי גוב, היה לו מיל כזה ארוך שחור, כל הפוזות וכל הזה, ואהבתי מאוד, כי כאילו הקלצ'ר הגיע לפה. אוקיי. אתה מבין? אבל לא הכרתי מספיק. כשבאתי לארץ, הלכתי ליער ניצני, כי הוא היה אצלי באולפן בניו יורק, אמר, אני הולך למומי לוי. מומי לוי היה שכן שלי ברחובות, גר קרוב. הלכתי אליו, ועשיתי את הדיסק הראשון של מומי לוי. רק לפני כן, סליחה. גיבסון? סורי, שכחתי. הגעתי לארץ, הכנתי דיסק עם כל העבודות שלי. זה 40 קטעים. מה זאת אומרת, הכנתי דיסק עם כל העבודות? תראה MTV, לך תראה MTV. לא, זה לא התקופה, זה מה שאני הייתי אומר. ופיזרתי, נתתי לאנשים, ואז הגיעו אליי בויקה. אתה חזרת באיזה שנה? בויקה? 99, אז בויקה הגיעו אליי. וואו, 99 זה אלבום בערך, כן. ונימינים חול דאס אפקס. נכון. לגמרי. תגידי נרגילה את ה... תגידי חצי מהסיכון שלו, לא נלקח משם, אבל נרגילה. אז הם לקחו איתי למפיק מוישה ליוסף, מוסף. ודרך מוסף עשינו את הדיסק הראשון של בויקה. וואלה, לא ידעתי שאמרו את זה. אתה על המיקס מאסטר... לא מאסטרינג, רק מיקסינג. כי אז לא עשיתי מאסטרינג, עדיין לא עשיתי מאסטרינג, זה גם סיפור בפני עצמו. בניו יורק אתה לא עושה מאסטרינג. כאילו אתה עושה הקלטות, מיקסים. יש מאסטרינג אינג'ניר. יש את האגדה. אבל זה נשלח למישהו אחר, זה כאילו... זה כבר לא חלק מהפרוסס, זה כמו הארט או משהו. אוקיי. ופה ראיתי שלא כך מבינים את הבאסים שהבאתי איתי.
אז אמרתי, אני חייב לעשות מאסטרינג בעצמי, וזה התהליך של נאו 20 שנה. אני ראיתי אותו הרבה, אתה יודע, אני זוכר גם בדבר, איזה אלבום של טדי שאני ראיתי שהוא עשה לו מאסטרינג, זה היה בהתחלה בכלל. זה מעניין, כי תראה, כי לשמוע את בויקה בתור הנגיעת אש האמיתית של ראפ ישראלי, זה מעניין, כי זה לא להתחיל מה שנקרא בגבוה, סבלי מן על הדג נחש, זה דווקא אתה, ונכנסת גם ללב של הסצנה ישר, כי זה נימינים, קוואמי, קוטג'. לא, זה גם מורכב לעשות שם מיקס. זה לא להקה טבעית שגדלה בתור להקה, זה משהו שהוא גדל בתוך רעיון. מבחינת המיקס, זה באמת מעניין, זה לא להקה טבעית. הם לא באו אליך בתור להקה, זה שלושה אנשים שאמרו, אוקיי, בוא נעשה ביחד הרכב. זה מעניין אותי מבחינת, כי במיקס שם, אם ניקח את זה עכשיו, מיקס שם מורכב. יש שם הרבה שירים שהם שרים אחד על השומעים. נכון, נכון. הוא נכנס עליו, זה יוצא מפה, פתאום קוטג' במילה, פתאום זה... כאילו הם הלתרו את האלבום באולפן, ואמרו לי... וזה מעניין לך, אתה באת, אתה דווקא אולי הצלחת דווקא, אתה יודע מה? עכשיו שאני חושב על זה, אני אחבר את זה, סליחה, רק אתה יכלת לעבוד על זה בעצם. כי רק אתה ידעת כבר איך לעשות את הדברים האלה. וואו, דיי. גם. אני לא הייתי מודע לזה, אני פשוט עשיתי את זה, אתה יודע. פשוט עשיתי את זה. איך ניגשת לזה? זה מעניין אותי. אני עכשיו אגיד לך, מבחינה טכנית, עדיין בניו יורק עבדנו עם קונסולות. כן. קונסולה אנלוגית. יש שיר שלהם ענק, טרנטה. כן. חבל על הזמן, זה שיר. זה שיר שלי בנגן, איזה גדול אתה. זה אדיר. אז... זה מקליטו בניו יורק, נכון את האלבום הזה? לא, פה בארץ, אצל מוישלה יוסף, והגעתי אליו למוישלה לעשות את המיקסים אצלו באולפן, ואמרתי לו, תשמע, אני לא עושה מיקס במחשב, כאילו אני קונסולה, זה לא, כאילו, מה עושים עם מחשב? אז העברנו את כל החומר לשלוש A-דאטים, שזה A-Track Machines דיגיטל, הלכנו לאולפן של יהודה זיתוני, חבר טוב שלי, קונסולה אנלוגית, ושם עשינו את המיקס. וואו, זה מעניין, כלומר הוא עבד הפוך. כן, זה קסולה אנלוגית. אבל אחרי כן כבר הבנתי ש... אתה צריך להתחיל ללמוד לעשות מיקס עם האכבר. אז בואו נשים פה נקודה. ואיך היה המעבר הזה, באמת מלהרגיש את הכל? לא, בואו נשים פה נקודה. טוב, אני אמשיך את זה בכל. נשים נקודה בדיוק. שיר מדהים, יאללה, חבר'ה. טרנטה של בויקה, מסתבר ש... אתה רואה, אמרתי לך שאני אחבר את זה בסוף. בום. ייי. הטלפון שהוא מפריע לי, שנייה לפני הסי לא מספיק צליל לידוק, את יכולה לשים חלום מותק סבבה שקפץ, אבל קבעתי עם החבר'ה כבר, אתה אחזרי אליי מחר יום נימינים, אני חונה לך מתחת לבניין תתחיל להתארגן מהגישה אתה מוכן? או סול? יש כל כך הרבה פנן, תהיה מס יום ני! כן, מה קורה קוואר? הקו הגדול, ברוב הוא רוצה לו הכל יש קשר טעם כן, כי לא נראה לי שכבר בא לה תורידי לוח ותיכנס לשיירה ושאיסו כולם אני לא ממהר אם יעקפו אותך אז מה פה קרה פה? לא, לא, בוא תגיד לי מה יקרה שעה בדרום העיר, הרמזורים מקולקלים מכאן ועד אבו כביר אז איך אתה מכיר? אז אתה כל הזמן אגב, אסטיו, תראה כמעט את מי פספסת כאן על אמריקה זה נראה לי כמו קוטג' עצבני זה אליו ניקח אותו שירגע יונימי כן התעצבנתי פה מספיק תעזוב, תעזוב, אני גומר אותו בצ'יק אתה פגעת לי קשות במצב רוח במלחמה כמו מלחמה, הכל פתח אין בעיות, אם דברים צריכים לקרות הדברים צריכים להיות שלא ייפלו כבר פתאום טעויות וממשיכים מפה כולם בתור מכוניות הרוב נתחדים כן סים סים בואו ותיתן בפאסטם עד המקסי? כן הבן זונה עד שבחותם נכון
יקבלו. וזה בדרך כלל שכן למסתה ותשכח מהבוס. למה לכנסות? זה בור והמרה, זה נתיד מנת הסכם בכלל. היי קרמבה, אדם עשו וטאבה. אנחנו חזרת? תשמע, זה נפלא. אני לא ידעתי שהיה לך קשר למיקס הזה, ודיברנו כל השבוע. כל האלבום, כל האלבום. זה מדהים. וואו. תקשיב, זה באמת, אני אומר, אני גם לא... אני מאוד אהבתי זה. איזה שנה זה? 99? 2000? לא. כן, 2000. 2008. לא, זה 2008. לא, לא, זה ספוטיפיי משקר. זה מתי העלו את זה לשם. לא, אם לא טועה, 2001 נראה לי. 2001, אני זוכר הייתי כאילו צעיר. רגע, זה מעניין. גם אדי, אם אני לא טועה, עבד על האלבום הזה. לא, אדי היה על ישראלים עצבנים אחד. לא, לא, אולי קשור, זה נראה לי. לא יודע. צ'ולו, לא? זהו, בדיוק. זה מעניין, תראה. זה מעניין, כי בגלל שאתה תמיד היית הרי סוג של מקום שמגיעים אליו בשביל לקבל את המקצועיות הגדולה ביותר בארץ. ואתה אימצת את זה בסופו של דבר, אבל אני באמת, גם מהרבה אנשים שאומרים, אתה נשארת מאוד מאוד humble, מתוך עצמך. ודיברת על זה באמת עם לימוד התורה, שזה מאוד תורם לזה. וזה מעניין אותי אם זה גם משהו שאתה חושב אולי שקצת השוק אולי צריך בזמן האחרון, כי אנחנו נמצאים היום בשוק באמת באמת שהוא מקרין כביכול מלא ניקורי עיניים. אנחנו רואים קליפים שאומרים לך זה 100,000 יצא לי, ההקלטות זה עוד 30, 50, 60, ואז אתה שומע את המוצר עצמו. ואתה אומר, אחי, אתה לא שמת את הכסף שלך במקום הנכון, וזה מעניין אותי אם אתה תופס את החבר'ה הצעירים האלה לפעמים, כי תראה, אתה יכול לגעת בהם, אתה יכול לגעת בגדולים שם, ולהגיד להם, תקשיב, המוצר, הדרך, מה שאני בא להראות, וזה מעניין אותי, כאילו, אם אתה מסתכל על עצמך ככה, או שאתה מסתכל על עצמך בתור, אחי, אני בא לעבוד, אני עובד, אני נותן את שלי, וזהו. מה הכוונה שלך? הכוונה שלי היא כזאת, הכוונה שלי, האם האמנים שאתה יושב איתם מולם, אתה גם בא לפעמים ואתה אומר להם, תקשיב, חשוב להשקיע באמנות עצמה שלך, ולאו דווקא בחישובים. בקליפים המפוצצים. בדיוק, לא, ובא... לא, לא כן. בדרך שכולה, שאומרים לך ללכת בה. זה, אני מנסה לך... אני יודע, אני מבין שזה הדבר הכי ברור בעולם. מה זאת אומרת? אתה חייב להשקיע באמנות שלך. מה הפירוש? מה אני עוד יכול לומר להם? לא כך הבנתי את השאלה שלך. לא, כי נגיד יש לך היום סתם דוגמה. הנה, אני אומר את זה הכי פשוט. כל מיני סתם דוגמה. היום יש לך יוטיובר מסוים, בסופו של דבר בא אליו חברת יחץ, אומרת לו, תקשיב. היוטיוב שלך מגניב, אבל אם יהיה לך שיר, אתה תוכל להופיע בקניונים ונעשה מההופעות שלך 30-50 אלף בפרסומות, בוא נרוץ על זה, ואז אתה מוצא את עצמך מול אומנים שהם ריקים מתוכן, ואולי הם רוצים את זה, אני לא אומר שהם לא רוצים את זה, אבל אין להם לפעמים את האנשים עם הניסיון, כמו אנשים כמוך, עם שמות מאחוריהם, שיכול לעצור אותו ולהגיד לו, תקשיב, אתה אולי צריך לחשוב קצת יותר לעומק. אוקיי, בוא אני אגיד לך, לאורך כל הדרך, 42 שנה, תמיד הייתי בקטע של לעשות את העבודה באולפן, להגיע לסאונד מרגש. סאונד שעושה את העבודה. וזה היה כל הקטע. כל מה שקורה מעבר לזה, חברות תקליטים, PR, Public Relationship. עזוב אותי. אני לא כאילו לא בקטע הזה, והרבה אומנים עם אותה בעיה. מוזיקאים, כותבים שירים מדהימים, הפקה, ומאה צפיות ביוטיוב. יש הרבה כאלו. אבל אתה לא נכוות מזה אולי פעמיים שאתה איתה? אני לא קשור ל... לא, של הלייבלים. עזוב, אל דבר איתי, עזוב, אל דבר איתי. אבל אז פתאום אתה רואה שבחוזה מגיע כבר... אני לא נמצא בשלב הזה. תראה, אולפן הקלטה לא מקבל נקודות, פוינטס, ממחירות תקליטים. לשם כיוונתי. אין, אולפן הקלטות לא מקבל פוינטס. יש עשרה אולי מיקס אנג'ינירס בעולם שמקבלים פוינטס על מיקסים. הבנתי, אוקיי. אולפן הקלטה, אתה מקבל קרדיט, אתה שומע את השם שלך על התקליט, על הדיסק, זה מה שאתה מקבל. מזה אתה מקבל עוד עבודה. התקליט ימכור 1,000 עותקים או 40 מיליון עותקים, אתה לא מקבל מזה כסף. המפיק מקבל, האומן מקבל, הסונג רייטר, הפאבלישינג, אלו מקבלים. אבל פעם הקטע אפילו לא קיבל כסף על מחירות תקליטים, הוא קיבל רק רפיוטיישן. הבנתי אותך. ולכן אין לי שום קשר לתהליך ההוא. אני אספר לך, בניו יורק באיזשהו שלב בשנות ה-80, 87, 88, ניסיתי לעבור להיות גם מפיק להיפ-הופ. והשקענו זמן, והיו באים ראפרים והייתי מפיק אותם, ועושה להם את הביטים, עושה להם הכל, ונגן, גיטרה ובאס, ועושה את כל העבודה. והם הולכים לכלא.
מפתיע. הורים לכלא. או ערבים ביניהם. אחרי איזה שנה... Oh yeah, sounds like rappers. כן, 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 זה נשמע כמו החבר שלנו. וחוזים עם עורכי דין, זה אלפי דולרים. והלכתי לזה, אמרתי, בוא נעשה, אולי maybe we can hit the jackpot. כן. אבל, אחרי שנתיים שלוש, אמרתי, עזוב, אני עובד כ-commercial studio, באים לקוחות, I'm having fun, מוזיקה מדהימה, ודיסקים יוצאים, זה ב-MTV, וזה ברדיו, עזוב, it's working, עזוב, אולפן הקלטה, commercial recording studio. אהבתי. עכשיו עוד שאלה. שאלה שאנחנו שואלים כל מפיק וסאונד אנג'יניר שמגיע לכאן, איש מיקס, הכל. פלאג אחד, אוקיי, אתה צריך לבחור. שאתה לא מוכן, אין, אתה מוותר על העולם בשבילו גם. אם יש פלאג אחד כזה, לכל מפיק יש את הפלאג הזה שלו. אתה צריך לחלק את זה. איקולייזר, קומפרסור, ריפר, לא, וואט. לא, לא, אין לך. יש לך פיק וואן. אתה לא יכול לעשות עבודה עם פלאג אחד. אתה צריך מיקסר שיש בו גם וגם וגם. אז אתה יודע, בוא נאמר ב-EQ, ב-EQ, אני תמיד נופל על ה-REQ, Renaissance EQ של Waves. אוקיי. פשוט ישן ותיק 25 שנה, חם ונעים, עובד פנטסטי. נייס. כן, REQ. אתה בעד חיתוכים מלאים ממש? כאילו שממש עושים קאט על הנמוכים נגיד? לא, לא, ממש לא. לא הבנתי את זה בארץ. למשל, אם מקליטים לי טופים ושמים לי מיקרופונים של האוברד מלמעלה, אז הם עושים לי טובה וחותכים את הבאסים. כן. ואני מדבר על זה שנים. לא, אל תעשו את זה. תשאיר לי את הבאסים במיקס, אני אחליט אם אני חותך או לא. כי יש בייסדרם בתוך האוברהדס, כזה ענק. אתה יכול להפציץ 60 הרץ באוברהד מיקס, ולקבל בייסדרם שלא שומעים אותו מלמטה. ואתה משלב בין השניים. באמריקה לא עושים את זה, לא חותכים גבוהים. ובארץ יש כזה, אתה לא יודע מפיגו את זה. אתה מקבל מיקס, מגיעים מהערוצים, פותח את האוברהדס, אין גבוהים. אין בס. ואולי כזה בפופ ישראלי תמיד היה חסר כזה אווירה של בכלל, של ריתם סקשן תמיד היה כזה בצד. אתה יודע, אני פעם משהו, סתם ככה. הייתי שומע את זה תמיד ואומר, למה אני בא מהיפופ? אני התחלתי לשמוע מוזיקה ישראלית אחרי ששמעתי 10 שנים מהיפופ, באנגלית התחלתי לשמוע מוזיקה ישראלית, רוק, שנות ה-70, 80. למה זה חלש? בטח אתה מכיר את בנקו, בנקו היה מורה שלי מ-BPM. כן, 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 ודאי, ודאי. עכשיו, בנקו אמר לי פעם משהו ממש גאוני, הוא אמר שבישראל לדעתו עושים את זה הרבה. כי הוא אומר, כי הרבה פעמים פעם בשווארמיות ופלאפיליות, היה להם בום בוקס למעלה, ופשוט הכי ככה במזרחית, הם היו שומעים את הפמפקה פמפם פמפקה פמפ, כאילו, ואני זוכר שאני חשבתי על זה, ואני כזה, יש מצב. אתה רואה, זה לא פחות הגיוני מה שאני אמרתי. זהו, זה כאילו, כי זה הגיוני, זה כמו הסיפור על, אתה יודע מה, בוא נשאל את הסיפור של, לא, זה סיפור של דרה. שהוא אמר שעשו לו את המיקס מאסטר וחתכו לו את הנמוכים, והוא אמר, מה עשית? אז אמרו לו, תיקנתי לך את הנמוכים. לא תיקנת לי אותם, הרסת לי. נכון. אז אוקיי, וקומפרסור, מה? 1176 של Waves, CLA 76, ככה הוא נקרא. יש לך חסות מ-Waves או משהו? האמת שאני מקבל מהם פלאגין כבטא טסטר, אבל יש לי רשימה אינסופית של פלאגין. כן, אני עוקב אחריך, אתה כותב. תמיד אני נופל לשם, תמיד אני נופל לשם. כי זה עובד לי מהר, זה עובד לי מהר. יש לך איזה מיליון פלאגים, אתה משמע בשניים. איפה אתה עומד בסקאלה באמת של בין מהר למושלם? מעניין אותי. לא, לא, חייב להיות מושלם, גם בין אם זה מהר או איתי. אין דבר, זה לא יכול, אתה יכול לנגן שיר בצורה... אני מגיע למושלם שאתה יותר מהר עם הפלאגין הזה. אני יכול לגמור מיקס ב4 שעות, אני יכול לגמור מיקס ב20 שעות. זה תלוי בהפקה, בעיבוד, how Nudnik is the producer. אבל צריך להיות מושלם בסוף. לא, ברור, בלי לוס אנדס וכל מיני דברים. כן, כן, זה חייב להיות פיק. אבל כאילו, תמיד אפשר לחדד עוד קצת. לא, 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 לא. יש נקודה במיקס שאתה מגיע אליה. תראה, מיקס, הבעיה במיקס, שאנשים חושבים שמיקס זה דיטיילס, פרטים, אבל זה לא. מיקס זה איך הם מתחברים ביחד. כל הפרטים, הם יוצרים, יש גוש של סאונד שנוצר לך במיקס. והגוש הזה, זה כאילו, the sum of the parts. אין, היי, זה לא משנה. זה לא ממש משנה, יש הרגשה כאילו טובה. כאילו כל הבלוק הזה שאתה מקבל בסאונד, יש רגש. אם הוא עובד לך או לא. שיוצא מהסאונד שהוא לא קשור לדיטיילס, אתה מבין? לכן יש נקודה שהמיקס נגמר, זהו, יש חיבור. לא הולכים על פרטים, ככה אני עובד בצורה כזו, ואז באים ואומרים לי, טוב, תרים את זה, תרים את זה, והמיקס נהרס וחוזרים לטייק וואן. טוב, וואו, זה עבר מהר מדי, אחי. עבר מהר מדי, ממש מהר מדי. אני אבוא עוד פעם, אין לי בעיה. אין בעיה. אם לך כיף, נראה לי שאנחנו לא נתנגד. אנחנו נתנגד, ואפילו אנחנו, טוב, בסדר, זה אחר כך נדבר, אנחנו יודעים עוד מה צריך לעשות. יש לי עוד מלא שאלות אפילו, דברים שלך. כן, אבל אני רוצה להגיד לך... רוצה לשמיך נגיד ראפ של חבר'ה
חבר'ה שהם דתיים, נגיד, זה מעניין אותך לשמוע? רגע, תן לי לסגור, שלא לפני שם. כן, סליחה. אני באמת רוצה להגיד לך שמאוד מאוד חשוב לנו פה, הרבה פעמים בתוכנית, להגיד לאגדות החיות שלנו בסצנה, תודה לכם. תודה, כן. תודה על כל העבודה. תודה רבה. תודה על האמונה. אנחנו כולנו פה תוצר בסופו של דבר, של אותם משוגעים שנכנסו אליך לאולפן באותו יום ואמרו לך, תקשיב, קוראים לנו ווטן קלן, ואתה מהתרגע איפה האסיאתי. ותקשיב, אנחנו נדבר ואתה תבוא לפה לספשייל ווטן, כאילו, זה לא משנה. עושים ספשייל ווטן? רגע, שאלה אחרונה. ספשייל ווטן, אם תתקשר לריזה, הוא עונה? קשה מאוד להגיע אליהם, קשה מאוד. הרקורד לייבל, אתה פשוט לא יכול, לאח שלו אתה לא יכול להגיע, אח שלו זה ה-Define, הוא המנג'ר. אחי, מבחינתי אפילו סתם אמריקאי שיענה, אנחנו נאמין. הקהל לא יודע. There is a, yay. אני מחכה שהם הגיעו לארץ, ואז נגש לב. וואו, איך המפגש עם פרמיר הייתי עכשיו. וואו, מפגש עם פרמיר מאוד מרגש. חברים, יורם וזן, כבוד ענק, ענק, ענק. באמת, כמו ב-Wayne's World, we're not wealthy. חברים, אנחנו נסגור את זה עם הסייפר האגדי, שגם לא אתה עשית את המיקסמאסטר. תתנו לו תעודת זהות. תעודת זהות. בויקה. בויקה. צ'קים לדחוף אותם. בויקה באים וזה הזמן שלי לזרוח. שן, כל ונדם מסתיר ז'אבל ז'אן. עוד לא הרחת מה פיזרתי, אבקה צריפה. תכף תתפוצץ כמו סטרומבולי, רק הגעתי. יחד עם אחי ועוד אחי, אני הפנק המזרחי. בפנים של העולם הם שואלים אותי. קוואמי, איך אתה עושה את זה כמו אף אחד? Bye.